אז רמת השרון יצאה לאקו, שאלה גם כאמור כבר לא היה על מה לשחק, גם ניצחון לא היה עוזר לרמת השרון, אבל היא עשתה את כל מה שהיא יכולה כבר בדקה השלישית, עבודת הכנה נהדרת של שבחון, מוצא את הג'יץ' וזה 1-0 לאורחים. רמת השרון טרפה את הקלפים על ההתחלה עם שער מוקדם, אבל היא גם הייתה הראשונה לספוג. בדקה 25 גל בראל מכשיל את ליאור סיידר, חמדי סליחי ניגש לבעוט את הפנדל וזה 1-1 בהפסקה. את המחצית השנייה רמת השרון פתחה טוב יותר, אקו עם עיבוד כדור והג'יץ' מחמיץ מקרוב, רייכרט על הריבאון החוצה. עכשיו המחצית השנייה כמובן, וזה הניסיון של הג'יץ'. 8 דקות במחצית השנייה, עם כל הלחץ של רמת השרון, אקו מגיעה למצב נהדר נוסף, סליחי מוכשל ברחבה על ידי ניצן. סליחי שבעט בדיוק רב את הפנדל הראשון, ניגש לבעוט גם את הפנדל השני, הפעם איתמר ניצן לוקח אותו, עדיין 1-1. 2 דקות חולפות, רייכרט עם כדור טוב לשבחון, גורש מונע את השער, גם הניסיון הנוסף של רייכרט הולך החוצה. אנחנו בדקה 90, כדור קרן מוצא את הראש של אחד משחקני ההגנה, ובסופו של דבר בתוך הערבוביה הזו גורש מצליח להרחיק, ו3 דקות בתוך תוספת הזמן בן יאיר עובר את כל הגנת אקו ונעצר במשקוף. אג'יץ' על הריבאונד, 2-1 לרמת השרון שמנצחת, אבל לדאבונה הרב זה לא מספיק, לא הפעם.